שלום, קוראים לי יעקב זאדה דניאל. אני שחקן. אולי אתם מכירים אותי מסדרות טלוויזיה, מהצגות תיאטרון, מסרטי קולנוע. אבל לא הרבה אנשים יודעים שלסרט של החיים שלי לא הייתה פתיחה מבטיחה במיוחד. בגיל 3 העלילה קיבלה תפנית. הגעתי לעמותת SOS, כפרי ילדים. אני יכול להגיד שהחיים שלי השתנו. SOS היא עמותה שלקחה על עצמה להעניק הזדמנות נוספת לילדים במצבי חיים מאתגרים. היא נותנת להם את הדבר הכי חשוב בעולם. בית. בית אמיתי. אומרים שצריך כפר כדי לגדל ילד. זה בדיוק מה שהם עושים. בכפר הילדים של העמותה, שם אני גדלתי, קיבלתי כל מה שילד צריך בשביל לפרוח. אם זה סביבה יציבה ותומכת, דמויות חיוביות לחיקוי, אנשים שמאמינים בך גם כשאתה לא מאמין בעצמך, חברי נפש, השכלה טובה, והכי חשוב, אהבה וחום של אמא. כי בכל בית בכפרי הילדים של SOS יש אמא. אישה מופלאה שמתמסרת לילדים. היא מבשלת, היא מחבקת, היא מכוונת, היא לפעמים גם כועסת, אבל היא שמה. זאת ליליאנה. היא לא ילדה אותי, אבל כבר 30 שנה היא כמו אימא בשבילי. בסרט של החיים שלי ליליאנה היא הגיבורה הראשית. בזכותה ובזכות עמותת SOS, לסרט הזה יש הפי אנד. לי היה מזל לגדול ב-SOS, אבל יש עוד אלפי ילדים כמוני, שצריכים את ההזדמנות לפרוח. כדי שנוכל להיענות להם, אנחנו מבקשים את עזרתכם. לחיצה על הלינק הבא תעביר אתכם לדף התרומות שלנו. אנא תרמו בנדיבות, כדי שנוכל להעניק לעוד ילדים בית חם.